קודם כל נפתח בתנחומים למשפחות שנפגעו מהירי של החיזבאללה, שני אזרחים. יש לנו מלחמה עקובה מדם, וכמובן תפילה לרפואת הפצועים כאן בחדרה. עכשיו ששוב הוכח שנשק מציל חיים. חלוקת נשקים, חלוקת נשמות לאזרחים, כיתות הכוננות, וגם שוטר שהגיע מהר מאוד למקום, מוכיחים את עצמם פעם אחר פעם. במקרה הזה, לצערי, המחבל לא מת, אבל עצם זה שאזרחים עם כל כך הרבה נשק נמצאים בזירה, זה מציל חיים של אנשים. אמרתי את זה, בזמנו אמרו זה המיליציות של בן גביר, אני חושב שהיום מבינים כמה חלוקת הנשק, כמה הרישיונות, כמה כיתות הכוננות, מצילים חיי אדם.